משה רבנו זכה להוציא את עם ישראל ממצרים, להוציא אותם מעבדות לחירות. הוא זכה גם שהקדוש ברוך הוא נגלה אליו בסנה. לכאורה, למה דווקא משה רבנו זכה בזה? בשכונת שערי חסד בירושלים, הייתה חנות מכולת קטנה, שמנוהלת על ידי שתי אנשים מבוגרים. כל בוקר היה מגיע החלב, היה מגיע למדרכה, הם היו לוקחים את זה, מכניסים לחנות. יום אחד נפטר הבעל, נפטר, והאישה באמת חששה. מהרבה דברים, אבל בעיקר חששה, מי ייקח את החלב, איך היא ת... מי יעזור לה להכניס את החלב מהמדרכה עד החנות? אבל לפני שהבעיה התחילה, היא כבר נפתרה. כי בבוקר של המחרת, החלב היה על עד החנות, הוא לא היה במדרכה. וככה, עוד פעמים ועוד פעמים. עד שהגיע סוף החודש, השליח של החלב בא לגבות את הכסף שלו. שאמרה לו, תודה רבה שאתה אה, ככה עוזר, ובמקום לשים במדרכה, אתה שם את זה ליד החנות. הוא הסתכל עליה, אני לא יודע מה את רוצה, אני כבר 30 שנה מחלק חלב, אף פעם לא שיניתי מהמנהג שלי, זה תמיד היה על המדרכה וזה נשאר על המדרכה. היא לא הבינה, אמרה, טוב, כנראה מישהו עושה איתי פה חסד, אבל מי זה? מחר בבוקר, היא קמה בחמש בבוקר, חיכתה ליד החנות, היא מסתכלת, באמת היא רואה את השלח של החלב, בא, מוריד את זה, שם את זה ליד המדרכה. אחרי כמה רגעים, מגיע גדול הדור, אבשלום מזלמן, לא ירבך, מגיע. סוחב את זה, שם את זה ליד החנות. מהר ניגשה אליו. הרב, אל תטרח, מה פתאום, מה אתה עושה? למה אתה טורח? אבל לא, מה זאת אומרת? בעלך נפטר. הוא נפטר, נכון? אז מי יעזור לך אם לא אני? משה רבנו, כתוב בפסוק, בפרשה שעברה, וירא בסבלותם. אומר רש"י, נתן עיניו וליבו להיות מיצר עליהם. הוא עזר להם. יודוע שמשה רבנו, הוא היה, הוא גדל בבית פרעה. וברבות הימים הוא גם נהיה שר, הוא נהיה שר העבודה. ובתפקידו כשר, הוא הלך, אה, הסתובב ב, בין העבודות שהיהודים היו עובדים והיו מעבידים אותם. והיה רואה שהורסים להם כל דבר, ואחר כך היו צריכים לבנות שוב, נותנים עבודות של גברים לנשים, והוא היה נותן עזרה וחבישה איפה שצריך ו, וכל דבר. וגם הוא ביקש מפרעה, שכנע אותו, ששבת יהיה יום חופשי. אז השם אמר, אה, אתה ככה עוז, עושה, עוזב את העסקים שלך. והולך ועוזר לעם ישראל, אז רק איתך אני מדבר. גם כשמשה היה רואה את הצאן, כבשה אחת ברחה, והוא רץ אליה והרים אותה על הכתפיים. אמר לו השם, אני מדבר רק איתך. מסופר על uh, רב משה פיינשטיין, שהיה לו איזו אספת רבנים מאוד גדולה בבית, יהיו רבנים, ואמר להם, אני מצטער, אני פשוט חייב ללכת לחתונה של קרובת משפחה. בסדר. השמש בדרך לרכב אמר לו, איזה קרובת משפחה, אני לא מכיר. אבל לא תסלח, אנחנו צריכים להגיע מהר. הגיעו לחתונה, ניגש לאבא של החתן, אמר לו, אני מצד הכלה. איזה יופי, באמת, אתם, כמו שיפה הייתי מצד הכלה. אם היינו יודעים, היינו מזמינים אתכם לסדר חופה, אמרו, זה בסדר, היה לי איזה אה, כנס של רבנים, אני הייתי חייב להיות שם, גם ככה הייתי מאחר. רקד, היה שם שעה ממש הרבה זמן, רקד, כאילו זה של משפחה שלו. אחר כך הוא ניגש לכלה, למרחיצה, אמר לה מזל טוב, ונתן לה את ברכתה. והכלה מאוד שמחה כמובן, והכול. כשהם יצאו, שאל אותו המשמש שלו, אני לא מכיר את המשפחה הזאת, אתם בכלל לא קרובים משפחה. אמרו לא לו, אתה צודק, אבל מה לעשות, עם ישראל, הכלה הזאת הייתה אצלי לפני כמה ימים, לפני החתונה. היא ביקשה ברכה, נתתי לה ברכה. כשהיא יצאה, היא פרצה בבכי, ניגשה אליה הרבנית, שאלה אותה, מה קרה? את כל כך בוכה. לה, מה אני אגיד לך? אני המשפחה שלי מירושלים. אני עם מרודים. וברוך השם שיתחו אותי לחתן, תלמיד חכם, עשיר, אמריקאי. והוא הסכים שכל החתונה תהיה עליו. אבל בתנאי אחד, שזה יהיה באמריקה. אני כאן לבד, כל המשפחה שלי בירושלים, אין להם כסף לבוא לחתונה. אני מרגישה אומללה אה, שאני לבד, אף אחד לא איתי. אבל אם רב מושי יגיע לחתונה ויגיד שאני, שהוא מצד ההקלה, אז זה ודאי יעריך אותי יותר, ואני אשמח בזה שהוא יגיע. רב מושי אמר, אין שום בעיה. את uh, uh, כל בני יעקב uh, קרובי משפחה, ואני מסכים. וחסך מכבודו רב מוישה והגיע לחתונה, כאילו באמת צמח איתה, כאילו הייתה קרובה בת משפחה. ומעשה אבות סימן לבנים, אז כל מי שרוצה ללכת דרכי, בדרכי אבותיו, <coughs> אז הוא צריך להרגיש בצער של השני, ויש מידה כנגד מידה, ועל זה השם הוא סולח uh, על uh, חרון נף, שיש שבת שלום.